מופע הרדיו של גוטליב וברובינסקי. מה שקרה בתוכנית הזאת זה שפתאום הלכתי, פתאום עכשיו, פתאום היום. אבל חוץ מזה דיברנו על קנאה והיינו ברמת הגולן, ווואו, איזה מסע, איזה מסע. מופע הרדיו של גוטליב וברובינסקי. אורי גוטליב, ירון ברובינסקי ואורחים. אינו יש שכל אדם חושב על האדם, פתאום שפס אותי, מצאו ענן ושמו אותי בתוך מחוך. מה נשמע? איך אתה? נכון. תשמע, קודם כל שלום לך ולכל הצופים שלנו. כן, שלום. וגם המאזינים שלנו. בעיקר לצופים ובעיקר למאזינים שלנו, שבאמת אפשר לשמוע אותנו כן. גם בהוט, גם ב-YES, גם בפרטנר, גם ביוטיוב, פייסבוק, באתר של רדיו מהות החיים, וכמובן במהות החיים עצמם. אנחנו עושים היום תוכנית מיוחדת לטובת סוף הקיץ, כמו שככה כמו שככה הבנו. כן, יש לנו בתוכנית המיוחדת הזאת, עוד מעט לספר לנו באמת מה זה. אני רק אגיד שמעבר ל... אנחנו נראה היום סוף סוף חוזרים לפינתנו אורי מהשטח. כן, ממש הייתי בשטח היום, פיזית גופה, אני אוהב להגיד גופה. נכון, עוד מעט נתחיל בה, אחרי זה תהיה פה יטל, ופינה חדשה שלא השקנו בתוכנית הקודמת, נשיק היום. שקוראים לה והרי הודעה. נכון. לפינה הזאת, וזו פינה שאני היום אציג לך אותה, ואני אציג לך מה קורה. יפה. זו פינה שעוסקת באקטואליה, אני מניח, באקטואליה רכה, באקטואליה קשה, בכל האקטואליה. כן. זה לא בקטע טוב. אוקיי. בסדר, נחיה ונראה. אין מה לעשות. לא הכל זה בקטע טוב. נכון. אבל יופי. מה, איך אתה, איך המצב רוח? לפני שתבוא פינה שלך, ואז גם תספר איפה היית. בטח, בהחלט. אז המצב רוח טוב, היה לי יום מלא, יום גדוש, באמת עשיתי הרבה מאוד, הספקתי לעשות הרבה דברים, ובעיקר, אתה יודע, אתה מכיר אותי הרי, אז שהייתי צריך להיות רגע ברמת הגולן, אני אספר על זה כמובן אחר כך, קצת יותר מאוחר, אז בשביל ההרפתקה, נסעתי לי עם האופנוע. ככה לרמת הגולן, לראות את היכולות שלי, של האופנוע, בהחלט היה... איזה אופנוע? כמה, מה נפח סמק שלו, של האופנוע שלך? שאלה טובה. יותר חשוב לשאול בעניינים האלה כוחות סוס. כמה כוחות סוס? 47 כוחות סוס, סמק 500 סמק. אני לא ידעתי את זה, ונסעת עם זה עד רמת הגולן? כן, תשמע, זה אוכל את זה בלי מלח, מה שנקרא. אתה שם גז, אני עומד פה בחנייה, אני שם גז, אני ברמת הגולן. כן. ומה עם הגיל שלך, הגוף, הגב? לא, אתה צודק. שאלה לגיטימית. שאלה לגיטימית בסך הכל, אלא אם כן, אתה מין זאב ערבות כזה בודד, שכל הזמן אתה על אופנוע, ויש לך קוקו מאחורה כזה וזה, אז לא שואלים אותך איך האופנוע, איך הנסיעה, לא כואב הגב, לא כואב הגב. נכון. איך אתה? מאיפה אתה באת? בריצה. וואו, האמת שהיה לי יום, עשיתי לביתי היום, היה מאוד נעים. בסך הכל, אבל באתי עכשיו, לא חשוב, הייתי עם הילד אצל אמא שלי, ועוד מעט אני צריך לצאת. אז ככה... לצאת? למה? יש בילוי? סוג של פגישה. פגישה, שאתה לא רוצה כרגע לפרט, או שזה לא מעניין, או אחד מהשני. לא, אולי זה מעניין, אני מעדיף לא לפרט. בכל מקרה, הצלחתי לדחוס את המפגש החשוב ביותר שלנו לתוך החלון הזמן הזה. נכון, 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 יפה מאוד. וקיבלתי עכשיו הודעה מעצבנת, אבל אני אשאיר אותה לפינתנו והרי הודעה. יש קשר לדעתך? במקרה, בזמן שהכנתי את הפינה והרי הודעה, קיבלתי אס-אמס שקצת מחדד את זה. בוא, אבל אני מציע שנפצח בפינתך, אורי מהשטח, אני מציע לך מעניין, אולי תפתיע אותנו. בהחלט.
בוא נראה רגע, קודם נראה את הקטע, ואחרי זה נדבר, אולי, מה אתה אומר? בוא נשמע קודם את האות של הפינה, אולי. בהחלט. בבקשה. ועכשיו, אורי בשטח. מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור, עכשיו ממש טוב. אז טוב, אתה רוצה שאני אדבר על הקטע, או שנראה את הקטע, איך היית מעדיף? פינה שלך, פינה שלך, אתה מחליט, אתה יודע, פינה שלך. טוב, אז מה שאני עושה עכשיו, אני קצת מסדר ככה את המדורה, לקראת זה שאפשר יהיה לשים את הטאג'. אוקיי, הנה, תראה, מה שעושים, מקפיצים את זה לפה, מסדרים את זה ככה, הנה יופי, מסודר בצורה כזאת. קצת יותר עניינית, שום לב, זה הרגע. זה הרגע לאהוב, זה הרגע לאהוב, זה הרגע לאהוב, זה הרגע. זה הרגע לאהוב. חם. יפה. חשבת אותו יציב על הרגליים? יש לו שלוש רגליים. בטח, יש לו, הוא יציב. הוא עוד מעט יהיה יותר יציב, שזה ירד עוד קצת למטה. יס. כזה. תקשיב מה שקורה עכשיו. כן. אתה שם לב שהצבע פה משתנה. כן. אתה שם לב. כן. הוא מתחמם, זה השימוש הראשון שלנו בו. אה, אנחנו נותנים לו להתחמם טוב, הוא משנה את הצבע, הופך למין שחור סגול כזה. ואז כבר אפשר להניח עליו קצת שמן ומיד הרבה פיתה. וואו, וואו, וואו. אהבת. אהבתי מאוד. הוא כבר חם. הוא כבר חם. כאילו, כבר קצת קשה להניח עליו את האצבע. יאללה. ספר לנו רגע, אז אני אשאל אותך את השאלות שיש לי לשאול, אבל מה מדובר? אוקיי, אז לשמחתי הרבה, אני הכרתי בעבר חבר'ה מאוד מאוד מקסימים, משפחה מקסימה, משפחת קדם, על כל הבניה, בנותיה והוריה, והם עושים את היין של יקב אסף. יקב אסף זה יקב ברמת הגולן, באמת יקב מה שנקרא בוטיק, אבל יש שם באמת, ויש שם בית הערכה כזה מאוד מעניין, וצימרים חבל לך על האף, ובמחופף. משפחה מקסימה, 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 ממש, ממש, ממש. אז אני בקשר מאוד מאוד טוב עם קארן ועם אורן, שהוא הבן של אסף עצמו, ועם שחר, שחר, שהוא היה איתי עכשיו בכמה שעות האלה, הוא המציא דבר מקסים, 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 שקוראים לזה טאג'. זה כמו סאג', רק זה טאג'. עכשיו, סאג'... רגע, למה נסעת לשם דווקא היום, אגב? העניין נדחה ונדחה ונדחה, ואני אמרתי לו, תשמע, אני אוהב את המוצר הזה, אני רוצה לעשות איתך סוג של ברטר, אני יעזור לך לשווק אותו ולפרסם אותו, אתה תביא לי חמישה כאלה, דבר ראשון, שאני אוכל לתת מתנות לחברים. דבר ראשון. אתה מדבר על המוצר הזה, זה לא קשור ליקב אסף, זה הדבר הזה שראינו שנקרא סאג'. נכון, זה תחת... זה לא קשור ליקב. קצת קשור ליקב, כי כאילו, למשל, תכנתי את האופנוע ביקב, כי זה הבן של, של, של היקבן. אני מבין. אני מבין, לא, כי אני היום זומנתי, אני לא יודע לאן, ליקב ברמת הגולן. כן. שלשו חבר שלי התקשר אליי, קגן, כן? ואמר לי, תשמע, יש לי חבר שיש לו יקב ברמת הגולן. מה? וכן, וביום רביעי הם עושים משהו, זה היה ליום. אני הודיע לך, זה היה שלשום, אני הודיע לך, בוא ניסע, אתה בא איתי, אמרתי לו, ברור שאני בא איתך, אני מפנה הכל, אני בא איתך. מה? והוא פשוט לא חזר אליי. עכשיו, אני לא יודע אם זה היקב או זה הבן אדם, אבל בגלל זה אני שואל. וואו, מעניין היה מאוד. היה משהו מיוחד ביקב? מעניין מאוד. היה משהו מיוחד ביקב היום? לא, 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 יש איזה יקב שיש שם גם מרכז ככה, קצת מרכז מבקרים, אז יש שם הרבה מאוד טעימות, ו... מסתבר שבאמת בתקופה הזאת, המקומות בארץ הם מאוד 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 שוקקים, מאוד מלאים, מאוד הצימרים מלאים, אי אפשר להזמין מקום, האזור שם היה מלא. נכון. ועשינו שם הדגמות כאלה של מה אפשר לעשות עם הטאג' הזה, שזה מין כלי ככה של, אתה שם אותו על המדורה, אבל יש לו כמה יכולות מיוחדות שלו, ואתה לא מאמין, עשינו פיתות על הזה, וליד נחל, והייתי בתוך, נכנסתי למים, והיה לי יום
של של תענוגות הגוף והנפש וגם הבטן. גם אכלנו. אני רואה שם שבסרטון ששלחת, בסרטון אורי מהשטח, הטאג' הזה באמת שמתם שמן אחרי זה ופיתות על על בטח, על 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 הצד של זה מאוד חם. הרי אתה מכיר את זה של... איך הוא מביא את זה? הוא ייצר את זה, ומה ש... מה אתה אומר? ממש, ומה שמיוחד שם, הרי סאג' למי שיודע ולמי שלא יודע, זה המין הכיפה הזאת של הבדואים, של הדרוזים, ששמים ככה מתחת לזה אש. את הפיתה, הפיתה הדרוזית. ושמים את הפיתה הדרוזית ככה, עושים עליה ככה על הזה, ואחרי זה מקלפים אותה מהכיסוי הזה וזה. זה דומה מאוד, זה על אותו סגנון, רק השיחוק זה שלמעלה פתוח ויש רשת בטאג', אז האש... כן, ראיתי, כן. ואתה יכול לעשות על חורכת. חורכת, אתה יכול לעשות למעלה כל מיני ירקות, ועשינו עופות, ועשינו זה, ופלק, אתה שם את הפיתה, שלק, אתה מוציא את הפיתה ישר לתוך הפלפל החריף עם העופות או לא עופות, מי שצמחוני. מי שכמובן לא אוהב, כן. תגיד לי, עכשיו, אתה שמת לב, היום היה איזה 650 מעלות, והיית עם ג'ינס, וגם שמת את הידיים על האש, כאילו אתה באמצע הלילה במדבר בחורף, ועשית ככה. כן. המקום הספציפי שם, יש איזה מין פנינה כזאת, שאתה הולך 3 דקות מהיקב עצמו, ויש מין פינה מאוד מוצלת עם מים ועצי תאנה שטרפו את כל האזור, כי יש שם המון מים, אז הם כאילו מצלים, והיה אווירה נעימה בסך הכל, היה חם, בהחלט זה, היה חם. כי שומעים שם, שומעים ציוד ציפורים, מלבב. לגמרי, ואני אומר לך מפעם לפעם, טבלתי את הראש בתוך המים. תגיד לי, אז למה... אני יודע שיש לך תשובה, אז אני אשאל אותך. אוקיי. למה אני חי את החיים שאני חי, ולא את החיים שנראים לי בסרטון טובים יותר? אני... וכדומה. אתה יודע, אני כל פעם שאני מטייל, אני חוזר ואני אומר לך, וואו, איזה כיף היה במדבר, בקיבוץ של חרוד, וברמת הגולן, ובגלבוע. למה אני... אני חושב שאני אסביר לך. אני פשוט לא רוצה לקלל, אני לא רוצה לקלל. לא, זה גם רדיו מהות החיים, אין מה לקלל, וזה, אתה יודע, כל כללה היא גם בעצם ברכה, הרי. תודה רבה. אז בוא תספר לי, למה אני חי את החיים שאני חי, ולא את החיים שאני לא חי? אוקיי, אז לדעתי, ממה שאני חושב, לעניות דעתי, וזה דעתי הענייה, כמובן. ברור, אני יודע. בטח. אז... אנחנו אומרים, כסף יש לך, כסף יש לך. תראה, כסף יש, דעה ענייה. וזה אני אומר, עוני, דלות. בדיוק. אז אני חושב שיש את העניין של הרבה פעמים אתה יוצא מהעיר, אתה ספציפית, ירון, יוצא מהעיר או מגיע למדבר או עושה שם, ויש לך איזה פתאום, איזה מין יציאה מהנוחות הרגילה שלך, מהדברים הרגילים שלך בבית, ואתה פתאום באיזה מין מקום שפותח לך את הלב, פותח לך את הנפש, פותח זה. עכשיו, יש הרבה אנשים שלאט לאט בוחרים אורח חיים. לא בוחרים מפעם לפעם לצאת למדבר, בסדר? מפעם לפעם לצאת למדבר, תעשה את זה כמה שיותר, תעשה את זה יותר פעמים. אז למה אני לא בוחר אורח חיים? כי יש אנשים, אולי אתה גם כזה, שמאוד אוהבים את העיר, אתה תל אביבי ככה במקור. אבל אני לא. אבל אני כבר לא, אתה מבין? אוקיי. יש משהו בלצאת מהעיר ברמה, אני גם חשבתי על זה היום, הייתי ברמת הגולן ואמרתי, רגע, הם מאושרים שם. הם בתוך הזה של מה הם עושים? הם עושים המון יין. והם בוצרים, ויש להם ילדים, והם עושים ככה, והיא מנחה את הטעימות של היין, והיא עושה פילאטיס, ופה ושם, ויש להם את החיים שלהם, אבל הם חיים. אני לא רוצה להגיד, לקלל, כן? אבל הם גרים ברמת הגולן, כן? שזה רחוק, אתה אומר. בחתיכת רמת הגולן, אבל להם זה לא רחוק, אתה מבין? להם זה לא רחוק. לא. הם מרגישים קרוב, מרגישים.
הם מרגישים שהם חיים את החיים שלהם. נכון. תקופה האחרונה, השאלה היא, אני עובד עם הפסיכולוגית שלי על למצוא, סליחה, את הקול הפנימי שלי. כן. את הקול הפנימי שלי. אז א', אני חושב שיכול להיות שהקול הפנימי שלי זה ציוד ציפורים. הלוואי, אני מאחל לך, אני רוצה שתעבור לגור באזור או קרוב. תשמע, פרדס חנה זה סידור. כי פרדס חנה זה גם פה וגם שם וגם כך וגם ככה. זה לא רמת הגולן. אני... תגיד לי, אתה מקנה במישהו? וואו, אתה מקנה במישהו? וואו, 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 אני כל כך... בוא נאמר זאת כך. בוא נאמר זאת כך, ירון. כן. בזמן האחרון אני לא מתעסק בזה כל כך, אבל אני פשוט, אני קנאי. אני מקנא בלי סוף, אני מקנא באנשים חופשיים בעיקר. לאו דווקא אנשים... חופשיים ממה? חופשיים מוואג'רס. אנשים חופשיים... אוקיי, אז עוד שני... עוד שני דברים שדיברתי עם הפסיכולוגית שלי, שהם מזכירים. אחד, זה... אמרתי לה שאחרי, במשך שנתיים שאני חושב שאני יצאתי לפנסיה בראש, ואני מחפש את המחוזות האלה של להיות חופשי מוואג'רס. כן. פתאום עברתי למורד חדש שבו אני רוצה לכבוש את העולם. אופה. מעולה, אוקיי. גם טוב. אבל השאלה מה זה לכבוש את העולם, ואני, אתה יודע מה, אני אקצר את הכל, כי באמת okay. יש לי המון להגיד על זה, אבל זה אולי תוכנית אחרת, לא אנחנו, אבל בתוכנית אחרת. בקיצור, הסיכום של הפסיכולוגית מאתמול היה, שאולי כדאי לי לבדוק עם עצמי, כן. לא משנה איך הגענו לזה, מה אני לא רוצה לדעת. יש משהו שאני לא רוצה לדעת. עליך? לא על החיים? על הברכה? אני אתן, על אני אתן דוגמה. אני אתן דוגמה. בבקשה. נגיד, סתם אני אומר, אני לא רוצה לדעת שלא מעניין אותי יותר להיות מפורסם. אתה לא רוצה לדעת את זה. אני לא רוצה לדעת את זה, אולי, כי זה מפחיד. נכון. אני לא רוצה לדעת שאני לא רוצה לחיות יותר בתל אביב. אולי, אני לא יודע, אולי. אולי, זה הבירור. זה הבירור. היא חושבת שיש, היא אמרה לי, כדי לדייק את השאלה, את המסע, את החיפוש של כל הפנימי, היא אמרה לי, אולי קודם כל בוא תנסה להבין, היא מרגישה שיש משהו שאני כבר יודע אותו, ואני לא רוצה לדעת אותו. מעניין מאוד, אני מבין... תודה רבה. בטח, בטח ובטח, ואנחנו מחכים פה, ונחכה בסבלנות, בלי קשר למה שאתה אומר, סליחה שאני כאילו... ליעל טל, לא כן, בסדר. כן, יש איזה עניין טכני, אבל תכף עוד מעט היא תעלה עוד כשלוש דקות. אז אני מבין מאוד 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 מה אתם אומרים, ומה אתם מתעסקים עכשיו, ומה אתה מתעסק עכשיו, במקום הזה של פחד מאיזושהי הבנה גדולה, שיותר אני לא ככה, או יותר אני לא כזה, או יותר בעצם בא לי בכלל תתתם ותתתם, כי... ויכול אני להיות... אני חושב שזה הסיבה שאתה מנתב את זה למקומות של קנאה. אתה, כן, נגיד, לא אתה, מנתב, אתה זה חושב... זה מין דיפולט שלי. אתה חושב, אני לא יודע בדיוק על מה אתה מדבר, אבל אני ככה אגיד את זה בנוסחאות. אם היה לי כמו להוא 100 כן. מיליון דולר, כן. הייתי מבסוט. כן. אם הייתי כמו ההוא שיודע מה הוא רוצה לעשות שהוא יהיה גדול, נכון. הייתי מבסוט. נכון. אם הייתי כמו ההוא ללא חרדות, נכון. הייתי מבסוט. נכון. אם הייתי כמו ההוא לא, סליחה על המילה, לעצמי את השכל כל היום, כן. הייתי מבסוט. נכון. אתה מבין, זה לא נכון. לא, אבל זאת... לא, בסדר, אני מקנה הרבה פעמים באנשים שהם יותר מצליחים ממני במקצוע שאני נמצא בו. אני יכול לקנה באנשים שהם התחילו בערך דומה לי, והם עכשיו גדולי הדור, ואני לא גדול הדור. אז זה יכול להיות דבר כזה בקנאה. כן, אני, אתה יודע, בחומר... יש הרבה דברים שאני מקנה בהם בחומר. אני רואה מרצדס דגם מאוד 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 ספציפי. אני מסתכל על הרכב הזה, אני אפילו מסתכל קצת באופן מאוד מוזר. אני מסתכל או מנסה אפילו לעקוף, לראות את הבן אדם, להבין מי זה הבן אדם הזה שרכש איכשהו או גנב, אני לא יודע מה, את האוטו הזה ספציפי. שהגיע למקום בעולם הזה שבו יכול פשוט לרכוש כן. לעצמו.
ואז אני מסתכל על הבן אדם לראות, אולי אני אלמד משהו מאיך שהבן אדם מתנהג, או מאיך שהבן אדם נראה, אני לא יודע, זה מאוד מטופש, אבל כאילו אם אני פתאום יראה מישהו עצבני מאוד, אז אני אגיד, זה אני לא רוצה להיות ככה, אבל אם אני אראה מישהו שהוא כאילו, אני אבין משהו בזה שהוא רגוע, או בזה שיש לו זקן, או שהוא מאוד מבוגר, ואז אני אגיד, אוקיי, אם הוא מאוד מבוגר, אז אני אחכה, נגיד. חכה רגע, חכה רגע. אני, אם אתה מקנה באותם אנשים שהצליחו להיות בלי הדור, אבל אתה יודע, אם אני אגיד לך, אתה תגיד נכון, אתה יודע שכנראה יש להם טרטור פנימי שמדיר מהם שלווה, שהם רוצים יותר, שהם לא באמת שמחים, ושהם מקנים באחרים. יפה. במקביל, אני אגיד לך, אתה רוצה להיות גם אדם רוחני שחי ברמת הגולן בשדה של אור, אבל אתה גם רוצה מרצדס. נכון, נכון. אני רוצה להגיע לשם, פשוט, אני לא רוצה להגיע לשם לקרטע עם איזה סוברו ישנה שלא עולה תעליות של רמת הגולן. נכון, היית רוצה להיות איש מאוד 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 מצליח, יצירתי, עם מרצדס, אומן בודהיסט. בדיוק. בסך הכל, הציפיות שלך מהחיים שלך הן באמת צנועות. אתה יודע. אני לא מבין איך אתה לא מצליח. לא, גם אתה צודק שאתה לא מבין איך אני לא מצליח, וגם, אתה יודע, הדוגמה שלי זה כמובן ריצ'רד גיר. כן, שמה איתו? הוא כאילו גם מאוד מצליח, גם, אתה יודע, דלאי למה הוא חבר שלו, יש איזו מסעדה שהוא כל הזמן אוכל שם בדרמסלה, בהודו, או איש עם פן רוחני, אז כן, אני יכול לקנא בכל... אבל היה לי משהו להגיד לך על העניין שלך. כן. וככה, פתאום קו המחשבה שלי הלך אליי ולקנאה ולכל מיני דברים כאלה, אבל רציתי להגיד לך משהו... אתה רוצה להקריא לך משהו ש... אגב, הקנאה... סליחה, אם אתה רוצה... לא, אני רוצה לחזור לא. דווקא אליך. אוקיי. בעניין של, של לבחור, ואני חושב ש... שאתה פשוט... לא, אני אמצא את המילים אחר כך. אני צריך לסדר לעצמי את זה בראש. אתה רוצה להקריא לי משהו? אוקיי. אני לא אקריא לך את הכל, אבל אגב ריצ'רד גיר, ואגב מרצדס, ואגב קנאה, אני, רגע, יעל טל שלך לי הודעה, אין זימון, היא כותבת לי. אתה יודע, היא יכולה להצחיק הרבה אנשים, אבל... אבל אותי היא יכולה להצחיק במיוחד. אז אתה יודע מה, אתה תתחיל ככה להקריא לי את מה שרצית להקריא, ואני כבר אטפל ביעל טל, בסדר? הנה, אני כותב לגוטליב שלך. וואו, בסדר. אנחנו גם עוד 8 דקות מסיימים את ההקלטה, אז שיהיה בהצלחה. זה בסדר גמור. הנה, היא מצלמת לי את ה... מצלמת לי את ה... בסדר. את המייל שלה. למה רק עכשיו נזכרה שאין זימון? היא הייתה אמורה לפני 20 דקות. עזוב, אנחנו נדבר על זה, אין שום בעיה, זה לא משהו ש... לא חשוב. לא. בסדר, אני כותב לה שאנחנו מסיים את התוכנית בפעם הבאה כבר, כי די מאוחר. לא, מה פתאום. תשמע. כן. אני התחלתי לכתוב איזשהו קטע, שאני כמובן לא אקריא אותו עכשיו כי אני מתבייש, אבל אגב... אתה כתבת קטע. כן, כשיר מהמגירה, אבל הוא מתחיל במילים, בגלל שאני לא ברדלי קופר, אז בכלל לא שווה כל המאמץ. וואו. מעניין. מאוד מעניין. אוסטר, אתה רוצה שאני אקריא לך את... אני אקריא לך את ההמשך קצת? בטח, בטח, תקריא לי את הכל, מה זה? אוקיי. כל מה שאתה יכול. בגלל שאני לא ברדלי קופר, אז לא שווה בכלל כל המאמץ. מוטיבציות מצוצות מהאצבע. חיפושים מחופשים לחופש, חלומות על מציאות מדמה, כזו שאין, כזו שאם נחבא את המסכים לא תתקיים עוד, ואז לא יהיה מאמץ שיהיה לו שווה. יש לי לידי, אין לי לידי, יש לי לידי, אין לי לידי, הייתה לי לידי, לא הייתה לי לידי, לא יודע כלום. כמובן מדבר על לידי גאגה. אני... בגדול אתה מבין ש... כן, אני שומע פה... בגדול אתה מבין ש... ש... שאם, שאם לא היה לנו אייפון, ולא היינו שומעים, לא היית קורא על ריצ'רד גיר, כן. אז לא היית מקנה בו. לא הייתי יודע עליו בכלל? לא הייתי... לא הייתי יודע על אדם כזה? לא, לא היית מקנה בו. לא היית מקנה בו, כן. כן, מה אנחנו עושים, יעל טל, אתה...
אתה אולי... אני הנה שלחתי לה שוב את ה... אני לא יודע מה נעשה, כי אין לנו כל כך זמן לזה. אתה צריך ללכת? שוחחנו הרבה, היה מעניין. כן, מצחיק שאנחנו אומרים את זה באמצע התוכנית, אבל ככה זה, אני רוצה להסביר לכם, בבקשה, בבקשה. שההקלטות האלה בזום, שמתקיימות די הרבה, אנחנו עושים את זה 9-10 בחודש, נכון. הן מצריכות תיאום של כמה גורמים, אנחנו לא תוכנית, איך לומר, פשוטה, שבה אני אומר לגוטליב הלאה, נתחילים לדבר, מסיימים אותה שרוצים, יש לנו גם מגבלת זמן, כן. גם אילוצי שעות, נכון. וגם פינות למיניהם, עם אותות למיניהם, ועורך, ויעל טל, ולפעמים עורכים. נכון. ובגלל זה אנחנו ככה משתפים אתכם קצת מאחורי הקלעים, ולפעמים, כמו שאתם רואים, כמו היום, השיחה קולחת, התוכנית קולחת, נכון. המהות קולחת, אבל העניינים הטכניים טיפה מקרתיים, נכון. אבל זה לא חשוב, הכל בסדר, הכל בטוב. נכון. אני חושב שיש מצב שאנחנו לא נקיים היום את יעל טל. לא, תראה, יעל טל, היא תעלה אפילו לדקה או למשהו כזה, כי הנה יעל טל. בסדר גמור, בסדר גמור. אין שום בעיה. בסדר גמור. וזה גם יהיה מצחיק, אני יודע, כי אני הבנתי את המצב, אהלן, מה שלומך, אפשר לשמוע גם, לא רק... כן. יעל, אנחנו לא שומעים אותך, אנחנו לא שומעים אותך, יעל. הנה, כרגע אנחנו שומעים. הנה, שומעים אותך. וואו, את... אז בקיצור, יש לך 3 דקות לפינה שלך, היום אני מתנצל. אתם כועסים עליי? אני לא. לא, מה פתאום, מה פתאום, גם אני לא. אבל אתם יכולים להמשיך בלעדיי, אם אתם רוצים. לא, אני יש לי רק המלצה אחת ליום זה. זה מעניין. אני רציתי לשמוע את הסיפור, רציתי לשמוע את הסיפור החתול. אני אמליץ המלצה אחת, ואז אני אקרא את הספר שאני חייבת לכם. ההמלצה שלי לכל בני ישראל בימים האלה, להתקלח. כן, כן. Okay. לכל בני יש... ישראל להתקלח, כי יש... לא, כי יש... הלכתי, הסתובבתי היום, ונראה לי שיש אנשים שלא... איך זה יכול להיות? איך את יכולה להסביר את זה? זאת אומרת, מה, זה עצלנות? זה אנשים חסרי מודעות? איך את מסבירה את זה? אני לא מסבירה את זה. זה לא, אבל את ממליצה... להתקלח. אוקיי. Okay. אפילו פעמיים ביום בימים כאלה. אני מתקלח אפילו 3 פעמים ביום. ואני פעמיים ביום זה... אני עכשיו מתקלחת, לא מתקלח 3 פעמים ביום. סליחה, אדוני, הדיפולט שלי זה להתקלח פעמיים. הדיפולט שלי זה להתקלח פעמיים, אבל... בסדר, אבל אתה אמרת 3. אתה לא יכול להיות... לאן אתה ממהר, ירון? יו, שאלה טובה. אני ממהר, יש לי עניינים, יש לי עניינים. אנחנו בעוד 3 דקות... אוקיי. לא, זה סתם לתוכנית. אגב, את יכולה להקריא לי אחר כך את החתול, ואז ירון ייפרד, ואת ואני נשאר לשעת סיפור. אני לא טובה בפרדות. זה יכול להיות אחמד. בונה, חבר'ה, היום גיליתי ביטוי חדש שתואם אותי מאוד, וזה ביטוי שאין אותו בעולם הזה. וזה ביטוי חדש שתואם אותי. אתם רוצים לשמוע? מה הוא? הוא תואם אותך פיזית? טוב, כן. כן, אתם רוצים לשמוע? נו? אני, יש לי חדוות נטישה. וואו, זה נורא נכון, אתה באמת נכון. נכון? יש לך חדוות נטישה. אני חושב שאתה כרגע אמרת דבר שהוא לא מאוד מפותח פסיכולוגית, אם ירושה לי. בבקשה, למה לא? אתה הוא מהמם... הוא מהמם, הוא באמת מהמם מבחינה מילולית. נכון. אני חושבת שהוא נובע באמת מחרדת נטישה, אבל הפוכה. היא כאילו... בדיוק. הנה, לא, הנה מי ש... כאילו, אתה אומר, אני לא אינטשו אותי, אז אני שמח שנוטשים אותי. נכון. אני אלך ואני אוותר על העניין הזה של פרדות ושאף אחד לא יעזוב אותי, כי אני אעזוב, אני אלך לבד. לא, אני... חדוות נטישה זה גם משהו שכאילו מישהו נוטש אותי, אני נוטש אותו, הוא נוטש אותה, אני כאילו הרבה פעמים שמישהו אומר לי, בוא נשמע, וואלה, כאן אני מה זה מצטער, אני לא יכול לבוא היום, אנחנו צריכים לבטל את הפגישה. פאפאם! זה ברור. יש. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. זה חדוות נטישה, הוא נטש את כל העניין הזה של הפגישה. זה חדוות ביטולים. זה יש. תגידו לי, לפני... חדוות שהוא לפני חופשי. שאני... ירון. תגידו, לפני שאני עוזב אתכם, למה? אני רוצה לומר לך שוב, ולמאזיננו ולצופנו, שלצערי כן. הרב מאוד, אנחנו שוב נאלץ לדחות את פינתנו החדשה והרי הודעה. וואו, נכון, משהו לא נותן לנו לעשות נכון. את ההודעה הזאת. אני סקרת. משהו לא נותן לנו. זה פינת אקטואליה, זה דווקא אני מכין את זה, זה חצי דקה, זה חדשות קטן.
אבל שעם איזשהו ערך, אבל אני אגיד לכם, אני אגיד לכם, אני אגיד לכם. תגיד לנו. תגיד לנו. אני אגיד לכם שלום. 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 אנחנו כולנו נכדים של שמעון פרס. שלום, חבר. זה בלתי נכון. שלום. שלום, חבר. שלום, חבר. אוקיי, אז בסדר. אתה רואה? יאללה ביי. יאללה ביי, להתראות ירון. תכתוב לי בפרטי לאן אתה הולך. בסדר, שימו את האות של הפינה, להתראות. הפינה של יעל, בבקשה. עכשיו אני מחליטה על העניינים פה. אופה. בואי נראה. תגידי לי, את נורמלית? לא. את לא נורמלית? לא. מה את? את נורמלית או לא נורמלית? לא הבנתי. זה, מה זה מתחלק ל... כאילו, בסדר, אבל... חודש. אוקיי. אז הוא מעגלי, יש מחזוריות מסוימת. אוקיי. אז זה נע מנורמלית, זה לא נורמלית, ואז כל זה נורמלית. את גם נורמלית, גם לא נורמלית. לא נעים להגיד שרוב אנשים הם ככה, אבל... אוקיי, אז אני עוד פעם נכשל בפסיכולוגיה. ראית את הירח המלא זורח היום? הספקתי לשנייה, ואז שלחת לי הודעה, איפה את? אז חזרתי הביתה. בבקשה. לא, תכף אני אצא מהבית ואני אצפה בו. אני אוהבת ירח. יופי, אז את רוצה להקריא... אתה רוצה לשמוע סיפור לפני השינה? בטח. הוא קצר והוא מעניין. בבקשה, ולמה את מקריאה אותו דווקא? כי הוא היה בהמלצות ספרים שלי ולא הספקתי להגיע אליו, וזה סיפור שאני מאוד אוהבת להקריא לילד שלי, בעיקר כי הוא מאוד קצר. אוקיי. אז הוא לא דורש הרבה מאמץ. הילד שלך שמח שזה קצר? הוא לא אומר עוד, עוד? הילד שלי כבר יודע לקרוא לבד. לא צריך אותו. אוקיי, בבקשה. זה, אני רוצה, אני אקריא לך את הסיפור, ואתה תגיד לי בסוף למה הוא רב מחר ואיזה אג'נדה פסיכולוגית מתחבאת מאחוריו. אוקיי. אוקיי? היום שנכשלתי בפסיכולוגיה פעמיים, אז אני מקווה שאני... בוא נראה עם בשלישית. יאללה. כולם ראו חתול מת, ברנדן ונזל. אוקיי. עוד משנה. החתול התהלך בעולם, עם כפות, עם אוזניים, כפות ושפם, אוקיי? החתול התהלך בעולם עם אוזניים, כפות ושפם. אוקיי. הילד ראה חתול. והכלב... ראה חתול. והשואל ראה חתול. נכון. הבנתי, הוא יותר שמנמן פה, אוקיי? החתול התהלך בעולם עם אוזניים, כפות ושפם. והדג, הנה הדג, הוא ראה חתול. וואו, וואו, איך הוא ראה חתול, יו. והעכבר ראה חתול. וואו. אני חבר את האור הזה, אולי זה יעזור. זה עוזר, זה עוד יותר יפחיד. העכבר ראה חתול. אבל עכשיו זה לא טוב, האור הזה. והדבורה, לא טוב? לא. הדבורה... ראתה חתול. וואו, איך היא רואה חתול. אוקיי, אוקיי, יפה, יפה. מה זה מדעי ממש הספר. כן, כולם ראו חתול. החתול התהלך בעולם, אנחנו עומדים להתנתק? מה פתאום? יש לי כמה, אוקיי. החתול התהלך בעולם עם אוזניים, כפות ושפם, והציפור ראה את החתול. יאללה, כמה ראו חתול. והפרעוש, שימו לב, הנה הוא, ראה חתול. נכון, מקסים, ציורים מקסימים. והנחש ראה חתול. או-או. והבואש ראה חתול. ראה חתול. גם הנחש וגם הבואש. והתולעת ראתה חתול. ננסה שתראו, זה קשה, סליחה. לא, לא, זה נראה טוב, זה נראה טוב, זה שם הרבה טוב. והתלף ראה חתול, כן. כולם ראו חתול. חתול. אוקיי, אז אתם איתי? סיפור קצר אמרת. כן, כולם ראו חתול. כן. ואז אנחנו מגיעים לילד וכלב, ושואל ודג, ועכבר ו... ציפור. דבורה, וציפור ופרעוש, ונחש ובואש, ותולעת והטלף. כולם? החתול, החתול הכיר את כולם, וכולם הכירו את החתול. החתול התהלך בעולם עם אוזניים, כפות וספם, ואז הוא הגיע אל המים. כן? ומה לדעתכם הוא ראה שם? וואו, לדעתי הוא ראה חתול.
אין פאנץ'. את עצמו? זכור לי שהיה עוד עמוד. לא, זהו. אין לזה סוף. אין, יש רק ציור בתור סוף? כן. כן. וואו, כולם ראו חתול. ממש ספר. אתה שאתה אוהב עומק ורוחניות. כן, בטח. אוקיי, אז הספר הזה, ספר מקסים, אגב, ספר לילדים, או גם למבוגרים נראה לי כבר. זה באמת מקסים. מה שקורה זה שכל אחד בסיפור רואה את החתול לצורך העניין מנקודת המבט שלו בלבד. וזה כל כך, כל כך, כל כך נכון לא לראות את זה מנקודת המבט רק שלך. זאת אומרת, זה בסדר, חתול הזה בשבילך, בשביל האכבר הוא מפלצת, בשביל השואל הוא, הוא מזון. אבל החתול הוא אותו חתול. החתול... דווקא מדבר על החשיבות שבנקודת מבט, החשיבות על זה שכל אחד רואה משהו אחר. כן. אתה פיצחת את זה כשאמרת נקודת מבט, שחית. אוקיי, אוקיי, אבל אני חושב שנקודת מבט צריכה להיות בעצמה, מראש, פתוחה. לגמישה. כי ברגע שהנקודת מבט היא צרה, אז היא מכתיבה כבר את כל המשך הסיפור. כל כך צודקת. בגלל שיש לי תחושה שאת לא משחקת מדקות בתור הובי. לא אוהבת. אני מאוד לא אוהבת מדקות. אני ממש נגד מדקות. אוקיי, אז יש... אבל הנה, זאת נקודת המבט הצרה שלי. שאני חושבת שכל מי שמשחק מדקות הוא בן אדם רע. נכון, וזה לא נכון, כי גם אני משחק מדקות, ויש לי תיאוריות... אז אני אשחק איתו, כי יש לי תיאוריות מלאות על מדקות, ויש כמה אנשים שלוקחים את המשחק מדקות למקום תחרותי עוד פעם במקום זה, אבל מדקות זה מין תקשורת. היא יכולה להיות מקסימה, היא יכולה להיות חלשה, היא יכולה להיות חזקה, היא יכולה להיות עם צורך ככה וצורך ככה. אבל מה שהכי מעניין במדקות, וזה פעם אחת, אני אלמד אותך שנהיה בחוף הים ביחד, ונשחק מדקות. נו. יש את התנועה הזאת, עכשיו המאזינים לא יכולים לראות, אבל הצופים יכולים לראות, שאתה מוכן לקבל את הכדור, אבל אתה מוכן בצד אחד, בפורנט. אתה אומר, יאללה, נו, איפה הכדור, איפה הכדור? ואני אומר, תהיה באמצע, ותחכה לראות לאן הכדור יגיע. אל תהיה מוכן, כבר. אל תתכונן. אל תתכונן. ואתה אומר... אל תדע כלום. אל תדע כלום, אתה אומר, זה אולי הוא אכבר, אולי הוא חתול, אולי הוא מזון, אולי זה... מה, זה רק בגלל שהנקודת מבט שלך. אבל חכה, יש עוד דברים. אומרים גם שאנחנו, הבני אדם, רואים את העולם בנקודת מבט שלנו, למשל דבורים, רואים אותו אחרת, ואז בעצם אי אפשר לדעת באמת איך העולם נראה. נכון. למרות שעניין של הדבורים... יש אמצעים חיצוניים. נכון, אבל עניין של הדבורים וזה וזה, אני לא מאמין שבאמת יודעים איך דבורה רואה. אני לא, הם נכנסו מאחורי העיניים של הדבורה. זה ממש מתנסה לחשוב שאתה יודע לראות איך הדבורה רואה. בדיוק, מה, אני עשיתי עכשיו ניתוח לדבורה, נכנסתי בתוך העין של הדבורה, הסתכלתי וראיתי מה ראיתי, איך שאני רואה את מה שהדבורה רואה. אבל יש לך את ההדשה של העין, אז הם יכולים להעריך, של סמך הגודל. להעריך. תודה רבה, יעל. את מרגישה שהפינה הסתיימה כבר 3 פעמים? טוב, אם את גם באת עם מין רצון ככה, גם לעשות פה סדר בעניינים, אז... אתה יכול ללמד אותי לגבי מתקות, איך לא לחטוף את הכדור פה כל פעם, ממישהו שמשחק לידי? כן. ממישהו שמשחק לידך? כן. לא, מתקות זה משחק תקשורת מקסים. אלים? בכלל לא, בכלל לא, בכלל לא. הוא יכול להיות אלים אם צד אחד אומר, יור, בא לי עכשיו לפרק עצבים, אז תעמדי את, אל תעשי כלום, אני אביא חזק כל פעם, פף, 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 ואת רק תחזירי לי. אפשר, אבל זה לא... יש לי מערכות יחסים שלמות שאני מנהלת ככה. בדיוק, ומתקות זה הכל בחיים, אבל אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא. כרגע... אנחנו נסיים את התוכנית בטעם טוב, עם הסיפור, ואת יודעת עם מה? ורק את תביני את זה, ואף אחד אחר לא יבין. עם הגמישות שלך לסיטואציות מיוחדות, ופתאום את ככה... למהירות התגובה שלי. למהירות התגובה, וגם לגמישות התגובה. כי כל אחד היה מגיב אחרת, ואת הגבת ככה, וזה באמת מצוין. ראוי להרצה? הרצה זה קצת... עכשיו את מתחילה קצת להגזים. אבל בכל אופן... זה עניין של נקודת מבט. טוב.
אז להתראות בינתיים, יעל. מה טובה לכל מי שהתחיל איזושהי מסגרת לימודים. בן שלך הלך למסגרת? הלך, בטח. עוד לא חזר. אה, הוא עוד לא חזר? יישאר, מה זה פנימיה, אה? כן, לילדים בני ארבע. אז להתראות ושיהיה שבוע טוב. ביי, אורי, אני בעד... כן, כן. שוב לי למצוא את עצמנו ככה, רק שתיים. אוקיי. אני... זה הוקלט. אז בסדר, אז בואי נראה מה נעשה עם זה. המופע של גוטליב וברובינסקי. ביום שלישי ב-14:00 בצהריים, ובשישי ב-10:00 בבוקר. רק ברדיו מהות החיים.